שלום לכולם, קוראים לי אייל קאופמן, אני המנכ״ל והמייסד של חברת Quality Line, ואנחנו פה כדי לדאוג שעם הטכנולוגיה החדשנית של Quality Line לא תקבלו יותר מוצרים תקולים שאתם הולכים וקונים מוצרים חדשים. אני הייתי סמנכ״ל התפעול של מובילאיי ועוד חברות לפני מובילאיי, ובעצם הצלחנו עם טכנולוגיות AI מתקדמת לשפר בצורה משמעותית את יעילות הייצור ואת איכות המוצרים, ועל ידי כך למנוע מהם לשלוח מוצרים תקולים לשוק. כשהייתי סמנכ״ל התפעול במובילאיי, בעצם כשהגעתי לתפקיד, המצב היה של אלפי יחידות תקולות מוחזרות מהשוק לחברה. תוך כדי יישום הקונספט של Quality Line, הצלחנו בצורה מאוד משמעותית להוריד ב-75% את עלויות הייצור, וליצור מצב שהמערכות שמשווקות הן מערכות עם אפס תקלות ועם הצלחה משמעותית ביותר באיכות של המוצרים. למה בעצם מקבלים מוצרים תקולים? כולם זוכרים את המקרה של סמסונג גלקסי נוט, נכון? ב-2016 החברה הפסידה 17 מיליארד דולר בגלל הבעיה של הריקול שהייתה לה עם הטלפונים שהתחילו להתפוצץ באוויר. עכשיו, למה הדברים האלה קורים? זה קורה בגלל שחברות יצרניות הן חברות גלובליות שמייצרות בהרבה מאוד אתרים ברחבי העולם. הן מייצרות מאות אלפים ומיליוני מוצרים. איך אפשר לשלוט במצב כזה שיש לך כל כך הרבה אתרי ייצור ברחבי העולם, שכל אתר ייצור מתנהל לפי התהליכים והמכונות שלו? זו בעיה שליטה מאוד מאוד קשה, שבעצם אף חברה בעולם לא מצליחה להתמודד איתה בצורה ראויה, וכל החברות, בלי יוצא מן הכלל, חשופות למצבי ריקול. חברת Quality Line מצאה פתרון לבעיה הזאת, והעובדה היא שחברות בינלאומיות כמו סימנס, כמו ג'נרל אלקטריק, כמו שניידר אלקטריק, אמרסון וחברות נוספות, מאמצות את הפתרון של Quality Line. לכל אחד מהחברות האלה יש אינסוף משאבים לפתח פתרון בעצמם, אבל הם החליטו לאמץ את הפתרון של Quality Line. אז מה מיוחד אצלנו? מה שונה שעושה את המג'יק הזה? אנחנו הצלחנו ליצור טכנולוגיית AI, שבעצם מסוגלת לעשות אינטגרציה עם כל דאטה מכל מקום ברחבי העולם. האינטגרציה שאנחנו עושים, אנחנו גם מתרגמים את התוכן של הדאטה שמצטבר בתהליכי הייצור ברחבי העולם של החברה, סוג של גוגל טרנסלייט של מכונות. ואז אנחנו יוצרים אנליטיקה על הדאטה ומשקפים לחברה בזמן אמת את הבעיות, ואפילו חוזים לחברה מה יכול להיות בעייתי בהמשך. ועל ידי שימוש במערכת של Quality Line, החברות הללו מקבלות שליטה טוטלית, end-to-end control, על כל מערך הייצור הבינלאומי שלהם, משפרות בצורה משמעותית בלפחות 30% את היעילות של תהליך הייצור, את איכות המוצרים, ומונעות מצבי ריקול. אז למה אנחנו בעצם מגייסים? קודם כל חשוב לי להגיד, בשנים הראשונות של החברה אני מימנתי מהכיס האישי שלי את הפעילות של Quality Line. הסיבה הייתה מאוד ברורה. לפני שאנחנו פונים לגיוס חיצוני, אנחנו קודם כל אסטרטגית מוכיחים את ההצלחה של Quality Line בשוק. ועכשיו החברה נמצאת במצב האידיאלי לצמוח בצורה משמעותית. הטכנולוגיה יציבה, הלקוחות מאמינים בחברה וצומחים יחד איתה, ועכשיו מה שאנחנו רוצים זה לגייס כסף לטובת צמיחה משמעותית ומהירה. ומבחינת מדיניות הדיבידנדים, תוך 3 שנים מרגע הגיוס, אנחנו נתחיל לחלק דיבידנדים מהרווחים הצפויים של החברה. העולם נמצא במצב האידיאלי לקבל אליו פתרונות כמו שQuality Line מציעה. לדוגמה, חברה דומה לQuality Line בשם Optimal Plus הצליחה לעשות אקזיט לפני כשנה של קרוב ל-370 מיליון דולר, ואנחנו מאמינים שנצליח לעשות את אותו דבר ואולי אף מעבר לזה. ולכן אנחנו מזמינים אתכם להצטרף למשפחה של Quality Line ויחד איתנו לצמוח ולהצליח. Quality Line נמצאת ברווח תפעולי. יש לנו פטנט חזק רשום בארצות הברית, לקוחות ממשיכים לעבוד איתנו ולא נוטשים, ואנחנו מגייסים כי אנחנו רוצים לגדול בצורה משמעותית ולהוביל את העולם בנושא הזה של ניהול ייצור יעיל ואיכותי. אתם מוזמנים ללחוץ על הלינק שמופיע פה בסרטון, לקרוא עוד פרטים על החברה וליצור איתי קשר באופן אישי.